וג'וני עכשיו הולך לראות לכם איך הוא קולע לסל. שימו לב, ג'וני לוקח את הכדור והוא מכדרר. והוא מתקרב אל הסל. צעד וחצי. מה הוא עושה, ילדים? הוא מגיע. כל הכבוד לג'וני, מגיע לו הרבה מחיאות כפיים. אילן, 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 עד הסוף. כל הכבוד אילן. ומגיע טרזן, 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 טרזן. ילדים חוץ ממנו אף אחד לא מעודד. טרזן. כל הכבוד. טרזן. וגם לא סומך עליי. האמת זה הפאשה שלי, זה בסדר? ו3, 4. וואי, קפיצת ראש? לא בראש שלי. חבר'ה, מה חשבתם שהוא באמת פרייר? ככה הוא יקפוץ קפיצת ראש וירטיב את הנוצות היפות שלו וכמה גרעינים? חמודי חמודי. אז מגיע לאודי חמודי הרבה מחיאות כפיים. אודי חמודי, אודי חמודי. אין, לא שומע אתכם ילדים. אודי חמודי. כל הכבוד. מעולה, מגיע לו הרבה מחיאות כפיים.